שלום לכולם, בסרטון הזה אנחנו נדבר על הגדרות צריכת חשמל במחשבים ניידים. מתי המחשב יקווה, מתי הוא ייכנס למצב שינה ומתי הוא ינהל. את ההגדרות אני אעשה על מערכת הפעלה Windows 11 ואת אותם הגדרות אפשר להגדיר גם במחשבים נייחים. אלא שבמחשבים נייחים אנחנו לא מתייחסים למצב שהמחשב פועל רק על סוללה. אז ניגש כעת לווינדוס ונתחיל את ההגדרה. אז אנחנו נמצאים כאן בווינדוס 11 וכדי להיכנס להגדרות של צריכת חשמל אנחנו נלחץ על התחל בצד ימין למטה ונחפש צריכת חשמל. נבחר באפשרות בחר תוכנית צריכת חשמל, גם אם מופיע לכם ארוך תוכנית צריכת חשמל זה גם בסדר. נבחר. דבר ראשון נגדיר מתי נכבה המסך ומתי המחשב נכנס למצב של שינה. כדי להיכנס להגדרות אנחנו נלך כאן לתוכנית נבחרת ונלך לצד שמאל לשנה הגדרות תוכנית. אצלי במחשב האפשרויות מופיעות בברירת מחדל במצב אפור שאי אפשר לשנות אותם. כדי שיהיה אפשר לשנות צריך ללחוץ כאן על שנה הגדרות שאינן זמינות כעת. עכשיו יש לנו כאן שני הגדרות, כבה צג וגרום למחשב לישון. ועל כל הגדרה יש לנו שני אפשרויות. יש לנו את האפשרות שהמחשב עובד רק על סוללה, ויש לנו את האפשרות שהמחשב מחובר לחשמל. עכשיו נגדיר כיבוי צג. אנחנו נבחר בכיבוי צג כשהמחשב מופעל באמצעות סוללה. נבחר את הזמן שנוח לנו. אנחנו נבחר כאן 5 דקות. בעצם אם המחשב יהיה ללא פעילות 5 דקות, הצג יקבה. ואם הוא יהיה מחובר לחשמל, אז הוא יקבה אחרי שעה 1. עכשיו נעבור להגדרה השנייה, מתי המחשב ייכנס למצב שינה. אז כשהמחשב מופעל באמצעות סוללה, אנחנו נשאיר כאן 15 דקות. כמובן כל אחד יכול לעשות מה שנוח לו. וכשהוא מחובר לחשמל, אז המחשב לא ייכנס למצב שינה אף פעם. זה באפשרות כאן למטה. דבר הנוסף שאני רוצה לציין כאן זה שגם כיבוי הצג וגם כשהמחשב נכנס למצב שינה, המחשב שלנו ינהל. זאת אומרת שאם מוגדר לנו סיסמה, אנחנו נצטרך להקיש סיסמה כדי להיכנס למחשב. בסיום אנחנו נלחץ כאן למטה על שמור שינויים. עכשיו נגדיר מה עושה הלחצן הפעלה במחשב ומה קורה כשאנחנו סוגרים את המסך של המחשב. אז כאן בצד ימין יש לנו כאן שני אפשרויות. בחר מה עושים לחצני הפעלה ובחר מה קורה בעת סגירת המכסה. לא משנה לאיזה אפשרות תיכנסו כאן, זה אותו מסך. ניכנס ואנחנו רואים גם כאן שאצלי מופיע באפור. כדי שאני אוכל לשנות הגדרות אני אלחץ כאן על שני הגדרות שאינן זמינות כעת. יש לנו כאן 3 הגדרות שאנחנו ניגע בהן. ההגדרה הראשונה, כאשר אני לוחץ על לחצן הפעלה, כל מחשב נייד יש לו לחצן שמפעילים ומקבים איתו את המחשב. אני יכול להחליט שהלחצן הזה במקום לכבות את המחשב, הוא יכניס את המחשב למצב שינה. גם כאן יש לנו שני אפשרויות. כשהמחשב מופעל באמצעות סוללה, הוא לא מחובר לחשמל. אפשרות שנייה, כשהמחשב מחובר לחשמל. אז מה אני רוצה שהכפתור יעשה כשאני לא מחובר לחשמל, אלא עובד רק על סוללה? מה הכפתור יעשה כשאני מחובר לחשמל? אם יש לכם המחשב לחצן שינה, אז גם כאן תגדירו מה הוא יעשה כשהמחשב עובד על סוללה וכשהמחשב מחובר לחשמל. כאשר אני סוגר את המכסה, האפשרות הזאת היא באה למחשבים ניידים שמחוברים למסך חיצוני. אז גם כאן אני יכול להגדיר שאני יכול לסגור את המסך של המחשב הנייד ועדיין להמשיך לעבוד על המחשב עם מקלט ועכבר חיצוניים ועם מסך חיצוני. אז כאשר המחשב מופעל באמצעות סוללה, אני יכול להגדיר כאן מצב של שינה, אל תעשה דבר, ושינה עמוקה, זה הייברנט, זה שינה עמוקה, וכיבוי. וכאשר אני מחובר לחשמל, אני יכול גם כאן להגדיר מה שאני רוצה. זה ההגדרות שאני בחרתי, תבחרו כמובן אתם מה שנוח לכם. כשסיימתם להגדיר, לוחצים כאן למטה על שמור שינויים. עד כאן לסרטון הזה, מקווה שנהניתם מהסרטון, ונתראה בסרטונים הבאים.